אורות הקודש בית שין סמך א', כן? חטיבה בצחם דומה הם סלומים אחרים לדבר, הם החטיבה. כלומר הם עולמות מחוברים ומקושרים אחד עם השני. אורגניזם. הם משפיעים זה על זה, עוזרים זה על זה. עומד האדם ותוהה. איזה צורך יש בכל המון המעשים והברואים המשונים והרבים. כל כך הרבה דברים בעולם. כוכבים, מיליארדים, מיליארדים כוכבים. וחרקים, מיליארדים, וחיידקים, ופילים, ועכברים, ועשבים, ואבנים, ואטומים. מי צריך כל זה? הרי העיקר זה אדם. אז מה צריך כל זה? למה צריך 1,000 מיליארד כוכבים בגלקסיה? ועוד 100,000, עוד 100 מיליארד גלקסיות. רבבה מיליארד מיליארד כוכבים. מי צריך כל הדברים האלה? זה ציוד מיותר. ואינו מבין איך הכל הוא חטיבה גדולה. הכל קשור לכל, הכל יונק מהכל, הכל צריך את הכל. עמוד תפריש דלת. עוד כבב, דומם, צומח, חיים, מדבר, הכל הוא חטיבה גדולה אחת. עץ חיים, מחל, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, שער, נון, ברזה, הדומם, גוף ונפש. בחינה אמצעית בין דומם וצומח וחי ואדם. רבים מנחם עשרים איפנו. מערכת צבאות השם. יש בה, מיני הדגן, סוד ה, חמישה מיני הדגן, חדר, חידה, זוהרה וכולו, סוד חמישה חלקי הנפש. בחלק בית וחיל הזון הוא דומם, צומח וחי. וחיל הזון הוא גם דומם, גם צומח, גם חי. גם בחינה אמצעית בין דומם וצומח וחי ואדם. יש מעברים. למשל, דומם וצומח, איך קוראים לזה? אלמוגים. אלמוגים זה אבן. לא, זה צומח. מבחינה ביולוגית זה נחשב צומח. לכן אסור לאכול אלמוגים. כי זה לא כשר. זה לא, לא יודע מה, לא מפחיז פרסה, לא יודע מה. אסור לאכול אלמוגים. אם זה היה אבן, מותר לאכול אבנים, חול. זה לא... זה פרה ברבה. מה? האלמוגים זה צומח, לא חי. האלמוגים זה צומח, לא חי. מה? אז אני... טוב, הכוונה... לא, זה בין צומח וחי. אלמוגים. צומח וחי. אז הוא גם חי, אז אם אפשר לאכול אותו. יש בין, מה הוא אומר, חי ואדם. במשנה, כליים, עדני השדה.
יש מחלוקת. חיה מתמה מת כאדם. אז זה מחלוקת. אם הוא חיה או אדם. עדני השדה ברנש דטור בירושלים. איש ההרים. הוא אומר שם בתברת ישראל אורנג וטנג. עדני השדה מחובר עם חוט לאדמה מהטבור, שם הוא יונק, חותכים את החוט, הוא מת. אומרים החרדים זה טלוויזיה. מה? ודאי זה קוף. אולי היה איזה אורנגוטנג אחר, מאוד משוכלל. מה? זה הקוף הכי קרוב לאדם, אורם גודם. לא השימפנס. אורם גודם. נא לקיע. אז יש מצבי ביניים. יש וירוס העגבנייה. וירוס זה לאו דווקא מחלה, וירוס העגבנייה. הווירוס הזה מוצאים אותו, הוא עושה גבישים, קריסטלים. קריסטלים יפים בצבע סגול. מה שנקרא דודקאדרים, רומבואדרים. כוונה כזה. נו, אז הוא דומם. הוא קריסטל. הוא ככה 10 שנים. אתה לוקח את הקריסטל, שם בעגבנייה, פרה ברבה. אז הוא וירוס. אז מה? הוא דומם, הוא וירוס, הוא צומח. הוא באמצע. ויש מצבי ביניים. בין דומם לצומח, בין צומח לחי, בין חי לאדם. בין חי לאדם. קיצור, בין חי לאדם זה פרי אדם. פעם היו שתי אחיות. היו חוקרים באפריקה. מצאו את הג'יפ שלהם תקוע בעץ פתאום, תאונה, לא יודע. ואבא ואמא מתו. ושתי התינוקות, הילדות נעלמו. אחרי הרבה שנים מצאו אותם עם להקת קופים, קופסות מעץ לעץ. קראו להם אמלה וקמלה, תפסו אותם ו... אין מה לעשות. אי אפשר להחזיר. אין מה לעשות. אז הם לא בני אדם. אבל הם כן בני אדם, משהו באמצע. היו כאלה גם... יש סיפור ספר הג'ונגל מוגלי, אבל זה שטויות. מה, וזה הזאבים חמודים, וזה... הנמר לא, והנחש כן, סיפורי סבתות. אבל לפעמים היו כאלה, משהו באמצע. ילד האווירון בצרפת, אווירון, זה 200 שנה. אישה מצא ילד ביער, מיד באו, תפסו אותו, פרא אדם. משתולל כמו מטורף, אבל תפסו אותו ולאט לאט חינכו אותו. לקח המון הזמן. הוא עושה מלו מרק, הוא לוקח את המרק, זה עוד שופר הראש. אז לימדו אותו. הוא עושה מלו בגדים, קורא את הבגדים. ולאט לאט הוא למד בגדים, לאכול, לעבוד. היה כזה ים של חוקרים על הילד הזה. והוא למד לעבוד, התפרנס, אבל הוא לא דיבר. נפש חיה, חיים מדבר.
אבל הוא כתב עם, איך קוראים לזה, סקרבל. איך קוראים סקרבל? לא יודע, א' ב' מסדרים ריבועים. איך קוראים לזה עברית? שבצנה. הוא כתב עם שבצנה. זה הוא הצליח. לא הצליח לדבר. היה רוצה חלב, היה אומר, לא, לא. כי חלב בצרפתית זה לא. לא. אבל זה לא נכון לדבר. אבל שבצנה הוא הצליח. יום אחד החוקר רצה לדעת אם יש לו חוש מוסרי. אז הוא עשה לו בכוונה עוול. אז הוא התפרץ בזעם. החוקר קרא מאושר. עשו לו עוול, והוא לא סובל את זה. טוב, לא הצליחו לעשות ממנו שום דבר. עבד, עבד. עבודה פשוטות, פרס. אז החוקרים אמרו, אז יש תמיד ויכוח בין החוקרים. תכונות מולדות או תכונות נקנות. אתה רואה? תכונות נקנות. כיוון שהוא גדל ביער, אז הוא לא קנה תכונות אנושיות. אם כן, אתה רואה שזה לא מולד. האחים אמרו, לא נכון. הוא נולד מפגר. לכן הוריו זרקו אותו ליער. יש לו פה חתך. שחטו אותו עם סכין. זרקו אותו. חשבו שהוא ימות. כנראה איזה עלה נדבק עצר את שטף הדם ואיך שהוא השתקן. הוא היה מפגר. זה מולד. זה לא נקנה. מחלוק את החוקרים עד היום הזה. היום יש גם שיטה שלישית. מולד עם נטייה לקנות. יותר בקלות. הרמב"ם מביא את זה. מלכות דעות. יש מידות מלידה, יש מידות שהוא קנה, ויש מידות שיש לו נטייה לקנות בקלות. אומר הרמב״ם, מה אין נפקא מינה? אין נפקא מינה. כל המידות הרעות צריך לתקן, וצריך מידות טובות, זה לא מעניין אותו, וזה מולד, וזה וזה וזה. טוב, חטיבת דת סרם. מה? אלא אם כן אבא שלו רע. אבא שלו, אז? אבא שלו. אז יש מצבי ביניים, וכולו וכולו. עומד האדם ותוהה איזה צורך יש בכל המון המעשים האורים בשבילים הרבים ואין לו חטיבה גדולה אחת. אז יש גם אנשים עם אקולוגיה מוגזמת. אסור לפגוע בפרחים, אסור לפגוע בעשבים, אסור לפגוע בשום דבר. זה מה נאכל. המאמר של רב זודה על חזון הצמחונות. אסור לאכול בעלי חיים, אתה פוגע בעלי חיים. אז אסור לאכול ירקות, אתה פוגע בירקות. אסור לנשום אוויר. כי אתה פוגם באוויר, אתה הופך את החמצן לדו תחמוץ את החמצן, אז אתה פוגע. מותר לאכול בשר, מותר מה שרוצים. זה לא להרוס סתם את העולם, ודאי, אתה רוצה התחממות גלובלית, אבל לא להגזים בדברים האלה, באקולוגיה, זה ירוקים. בגלל זה לא רצו להזיז את גוש קטיף. כי זה יפגע שם ב... לא זוכר מה. מה, אכברים? לא, לא. כלבים, אכברים. חשבתי חיות ים, לא? מה? קולות חלוץ, לא רצו לקרוא אכברים. לא, רצו להזיז כל גוש קטיף צפונה. עם אותו מבנה, אותם היישובים, אותו הכל. לא להרוס את המשפחה. אמרו, לא, לא, זה יפגע בחיות ים או משהו. תורפים על כל הראש. זה... אז הצמחונים בעולם אומרים, צריך להרוג בעלי חיים כי יש להם הרגשה. אז עונים להם, גם צמחים יש להם הרגשה. אז הם אומרים שטויות, וצמחים אין הרגשה. וגם לו היו לצמחים הרגשות, לשיטתכם. פרה אוכלת כל יום 70 קילו צמחים. היא
בממוצע שוחטים אותה אחרי שנתיים. אם כן, זה 700 יום, כפול 70 קילו, 50 אלף קילו. כמה אוכלים מפרה? 250 קילו. יוצא שאתה מקריב 50 אלף קילו צמחים בשביל 250 קילו בשר. אז גם אם אתה טוען שגם הירקות מרגישות, אבל אתה הורג 50 אלף קילו מרגישים בשביל 250 קילו. רוב הירקות בעולם זה לא בני אדם אוכלים, זה בעלי חיים. רוב המים זה לא בני אדם שותים, זה בעלי חיים. אז מה? אז כלום. אפשר לאכול בעלי חיים. במיוחד בו בישיבה, תרנגולים וזה וזה. עדיף שלא לאכול מה? לאכול מה? בשר. מותר, לא חייב להיות צמחוני. אדם הראשון היה צמחוני, לעתיד לבוא נהיה צמחוני. עוד לא הגענו לעתיד לבוא. בינתיים לא לאכול בני אדם. לא לאכול אחד את השני. זה יהיה הישג די חשוב. טוב, אז הבנו את העיקרון, הכל חטיבה אחת, יש איזון כללי, צמחים תלויים בבעלי חיים, בעלי חיים תלויים בצמחים, הכל דומם, כתוב לו באדם, וכזה, איזה איזון, ביוסינתזה וכן הלאה. החיים התרדמתיים, שבע דומם, הם התחלת הברק, ההולך ומזהיר בתוך העולם הצמחוני. כלומר, יש רצף. יש חיים תרדמתיים. זה זז, זה מסתובב, סביב לאטום. וזה התחלת הברק, ההולך ומזהיר בתוך העולם הצמחוני. הצמחים. יש מעבר בין כימיה מינרלית לכימיה אורגנית. כימיה אורגנית, זה מולקולות, זה מיליונים תאים. והעולם הצמחוני הוא פרה ורבה. מתפלג לפי רבבות קווים מיוחדים ושונים. טונות של סוגים, אלפי סוגים של צמחים, ובהם עד מקדש החיים, בעל חיים, הוא חי. יש לו רגש, יש לו תנועה, ושם הם מתנוצצים כבר בליצות. הרבה יותר חי. הולכים ועולים עד חום התרת בריא עולם האדם, שכל מהות חייו, זרמי אורותיהם, והתמדת הלך נפשו, העולה למעלה, הם רק גלי ים גדולים שהם הולכים ושווים מכוחם של כל תנועות החיים של המציאות. מראשית הקטנות של החיים עד גדלותן מדומם עד מלבן. מה שאפשר להתאים לתורת ההתפתחות, אבולוציה. בהתחלה היה דומם, הדומם השתכלל ונעשה צומח. לא יודע איפה החיידקים, אם בצומח או בדומם, באופן פרטי, בצומח. לקח כמה מיליארדים שנים. ואחר כך היו תאים שהתפתחו, מהתאים יותר משוכלל, יותר משוכלל, עד שהגיעו לבעלי חיים, בעלי חיים אדם. התפתחות 4.6 מיליארד שנה. מההתחלה של ההתחלה, על בני כדור הארץ, אם אני לא לוקח בחשבון את השמש, 13.8 מיליארד שנה, אבל נתחיל רק מכדור הארץ, 4.6 מיליארד שנה, ובסוף אדם. אבל אדם הוא צאצא של כל התהליכים האלה. מראשית הקטנות של החיים עד גדולתם, עד גלותם, מהדומם עד המדבר. זה לא... ד.
דילוג. יכול להיות שתורת ההתפטרות היא נכונה, היא לא נכונה בינתיים. היא נחשבת נכונה. היא מאוד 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 מבוססת. אז אתה רואה שיש מעברים. פלא, פלא. אם יתפלא אתם, איך תדבר? תשמע, תריח, תחוש, תראה, תבין, תרגיש. וזה פלאים, זה ניסי ניסים כל הדברים האלה. השב לנפשך, כי כל החיים וכל הקודמים למערכתם, הכל שופים על לכת הווייתך. זה בזכות הדומם והצומח והחי שהלך והתרומם והתגדל וכולו עד שהגיע אליך. אתה חייב להם. אין נקודה קטנה יתרה. שום דבר לא מיותר ביקום. הכל נצרר וכל משמש לתפקידו. כל מה שברא ריבונו שלא יקרץ בעולמו ברא לכבודו שנאמר לכבודי בראתי ויצרתי אף עשיתי. אתה בכל מה שלמטה ממך ואתה קשור ועולה עם כל מה שנשגה ממך ועולה עליך. אתה כמו הקו המאוזן של הפלוס מחובר למטה עד ידי קו, למעלה ידי קו ואתה באמצע. אתה מחובר לעולמות התחתונים ואתה מחובר לעולמות העליונים, עולמות, מלאכים, כוחות רוחניים, עליונים. הכל חטיבה אחת. כל דבר יש לו תפקיד. פרק שירה. מה האבן שרה, מה זה שר, מה בעל החיים שר, מה הפיל שר, מה העכבר שר. כן, כן, יש חיים שם. הם רדומים, אבל יש חיים. כמו שאמרנו, באטום, מסביב, מסובבים, אלקטרונים. מה הכוונה אם אתה מתפלא איך לדבר? אם אתה תמה, אם אתה מתפלא, זה כישרונות עצומים. אנחנו רגילים שמדברים, אבל זה כישרון עצום. מתי רואים שכישרון עצום? שיש ילד קטן, הוא לא מדבר, יש לו בעיה רפואית. אז פתאום תופסים איזה דבר מופלא זה. ואתה שומע, ויש ילד, הוא לא שומע, והוא לא מריח, ויש ילד שלא חש והוא לא רואה, הוא נולד עיוור, הוא מסכן. אז פתאום אתה רואה איזה פלא זה הדברים האלה. וכל הפלאים האלה אתה קיבלת מירושה הולכת ומצטברת של אלפי ומיליוני מדרגות. איך ידעו שיש חיים תרדמתיים? לא יודע. ידעו שהדומם הוא לא יודע מה. הוא נופל. נופל. הוא זז. הכוכב מסתובב. אז היו הסברים. אבל ראו. הכוכב מסתובב, מסתובב, מסתובב. אריסטו אומר הוא מסתובב כי הוא משתוקק על ריבונו של עולם. אז הוא הולך והולך ואי אפשר להשיג את ריבונו של עולם, אז הוא מסתובב ומסתובב. למה הוא נופל? כי הוא מתגעגע אל האדמה, הוא בא מן האדמה. הדומם, אז הוא בא אל האדמה. גם האש הוא מהדומם. הוא משתוקק לאש. היסודית, יש ספירה של אש שמקיפה, פיזיקה ישנה, זה הוא משתוקף. כן. בסוף אבל זה מאוד לא מסבר, כן, הרב מסביר פה למה צריך את הדומם, צומח וחי כדי שיופיע מדבר על כל התכונות שלו, אבל למה צריך כך מגוון עצום של צומח, בתוך הצומח, בתוך הצומח? כי כולם נסרחים. כולם שלבים. שלבים, עוד שלב, עוד שלב, עוד שלב. אתה לא יכול לדלק שלבים.
הרבה בעלי חיים, הרבה צמחים, שמוכר באותו שלב, לא צריך. הוא קצת שונה ממנו, נכון, אתה אומר, אתה בא מן הקוף, אתה לא בא מן העכבר. יכול להיות שהקוף בא מן העכבר, לא יודע. שלבים. הוא לא נכנס לפרטים, גם הרמב"ם, כדמת המשנה. כל מה שיש בעולם נצרך. אני לא מבין מה. חכה, המדע יתפתח. למה ניצור את הצמח הזה? הוא רעל. חכה, נעשה ממנו תרופה. כן. זה לא מוזר ללכת ממדרגה שאין בה כישרון מסוים מהותי, אז ללכת למדרגה, נושא כאילו על מדרגה שמהותית שונה. למה לא להגיד שזה מתחיל מלמעלה ומשתרשר שזה יתפרק ומגיע לתומן? כאילו, האדם, כאילו, לא יודע, אין לי הסבר, פשוט לא מוסבר. אתה שואל למה זה מלמטה למעלה ולא מלמעלה למטה? זה לא מסתבר שזה מלמטה למעלה, כי אם הדומם לא יודע לשמוע, אז כנראה שהחוש השמיעה שלי הוא לא מכישרון גנטי שקיבלתי בתורה שם ממנו, אלא משהו שבא ממקום אחר. אתה אומר יותר הגיוני שזה מלמעלה למטה. או שילוב. זה שילוב. בעיקר שואל, אני לא אומר. זה גם שילוב. תורת ההתפתחות, האבולוציה, מדברת מלמטה למעלה. ניצורים פחות משוכנעים יותר משוכנעים. אבל חכמי הרזים מדברים משתלשויות. מלמעלה למטה. האור האלוקי הולך ויורד. אין סתירה. האור האלוקי הולך ויורד. ככל שהוא הולך ויורד, ההוויות הולכות ועולות. איפה יש? ערך אמונה. אמונה ומדע. עמוד 64. פסקה 10, עמוד 76. שאלה, התפתחות היא מלמטה למעלה. לעומת ההשתלשלות שהיא מלמעלה למטה. רבינו, העולם הוא גם עלייה, גם ירידה. ירידה לגבי שכינתה משמי מרומה. אבל מצד הבריאה המעלים בקודש. מריא ככלות הכל לבדים לא חדורה, שהיא עלייה מוחלטת. החיצוניות העולם מחוברת אל פנימיותו נשמתו. אחרי זה נקרא סדרה אחת. קליפות. זהו. שכינתה יורדת, ומתוך כך העולם עולה. סיכום, 10. אף על פי שההתפתחות היא עלייה מלמטה למעלה, וההשתלשלות ירידה למטה, זה אותו תוכן. השכינה יורדת בתוך העולם בדרגה, ומתוך כך העולם הולך, ומתעלה במהלך שנות דור ודור. שאלה שלך. שלך את הרב סודה. אמונה ומדע. מה? מה אתה אומר? שבעים ושש. בסיכום למטה שבעים ושש. אפשר לקנות כל הסט, 10 כרכים, כרוכים עם תפירה וזה וזה וזה, באותו מחיר, אני לא מביא, כי זה אין מקום, מי שרוצה, יכול להסמיד. הרב זה אבולוציה שיש כתבות שאין בהן תפירה? מה? התפירה שאין בה תפירה זה... נכון, זה אבולוציה, אבל בהתחלה הייתה תפירה, ואחר כך זה יצא יקר, ואני לא יודע מה. הרב ציודה כתב באיזה מקום הדרכה ללימוד הנסתר, או שזה היה רק כמה דברים בעל פה לתלמידים? לא שמענו שהוא, אני לא יודע, לא ראיתי הדרכה ללימוד נסתר. לימוד נסתר זה אישי. במילא לימוד נסתר זה יחיד ויחידי. זה לא שייך לנו, אז אדם הוא צריך הדרכה. פעם
בתורת הקנונים הוא אומר זה ללמוד בהדרגה. עיין בספר פנימיות התורה, אורות התורה, אורות התורה, יש הרבה נספחים, הדרכות של הרב קוק, הדרכות של הרב ציודה, איך ללמוד נסתרות וכן. יש שינויים. אז היו לומדים מרב, עכשיו לומדים מספרים. כיוון שאז למדו מרב, לא היה צריך הכנות. הרב רואה איפה כל אחד עומד, לוקח אותו איפה הוא עומד, מעלה אותו. אבל היה צריך הכנות מוסריות. הרבה קדושה הרבה דבר. היום לא צריך כל כך הרבה הכנות מוסריות רוחניות. ודאי צריך להיות אדם טוב וצדיק. אבל אדם היום לא לומד מרב. הוא לומד מספרים. כיוון שכן, הוא צריך ללמוד מדרגה. אחרת הוא הוזה. אז זה מוסבר באיגרת אחת. וזה התחלפות ההכנות. מה? למה זה? כי ספר אדם יכול להביא מה שהוא רוצה ורב דווקא רב מכביל אותו? כי הוא רואה מה הוא מבין? אתה אומר, הוא יכול להבין דברים לא נכונים. אני שואל, למה מספר זה שונה מרב? כי אם הוא לא מבין מרב, הרב עוקב אחריו. לוקח אותו איפה שהוא עומד. או איפה שהוא עומד, תופס אותו פה, מציד, מדריך, מלווה. אבל אם אתה לומד מספרים, הוא יכול להתבלבל לגמרי. לכן הוא חייב ללמוד מאוד מאוד בהדרגה. אחרי זה הוא יכול להתבלבל. אם הוא לומד בהדרגה, הוא לא יתבלבל. אבל אם הוא לומד מרב, הוא לא יכול להתבלבל. הרב עוקב אחריו. אז הוא לא צריך, הוא יכול לבוא בכל מצב. אם הרב רואה שהוא מתאים, אז הוא עושה לו גם את ההכנה וגם את זה. תסביר לו כל דבר, שלא יתבלבל. הרצון הארצי החזק שאצל בעלי חיים. בעל חיים יש לו רצון חזק לחיות, לוחם בחירוף נפש, לעולם לא מתייאש, לוחם ולוחם ולוחם. כמו שראו לי ביוטיוב, איזה נמר מתנפל על איזה איילה, נושך אותה בצוואר, והיא לא מוותרת, קופצת פה, קופצת שם, קופצת שם, קופצת שם, והוא נושך, הוא נושך, ובסוף, מכניסה לו את שני הקרניים בבטן, ונמר מת. והיא מוציאה את ה... אתה רואה את הרצון החזק. לא לוותר. חיים קשים גם נגד חיות טרף, גם בשביל מזון. שאין להם הופעה שכלית גדולה. הם לא חכמים. טיפה שכל. הוא, גם הוא, הרצון, מתחלש קצת מרענותו ואומץ היש שלו ודחיקת פועלו על ידי אותו הכור טוב, האידיאלי, הרצוני, הנכנס בתוכו, הוא יונק את אומצו הגמור מתוך חיבורו עם עולם הצומח. אז אצל בעלי חיים יש פירור אידיאלי. פירור. קצת. זה ניסויים, קוף. הוא לוחץ על ידית, מקבל אוכל. וזה מחל שמל את הקוף ממול. מהר הוא מבין, מתחיל עצמי. ואם הוא בעצמו היה קורבן, מחליפים, הוא שם עוד יותר. נותנים לקוף בננה ולשני לא. השני מסכן. מסתכל, שובר את הבננה, נותן לו חצי בננה.
יש כוח טוב אידיאלית. בשם שמואל, שילוח הקבר. למה מותר לאכול בעלי חיים? אני לא חייב להיות מוסרי כלפי בעלי חיים, כאשר הם עצמם לא מוסרים אחד כלפי השני. אני צריך להתנהג כלפיו יותר טוב ממה שהוא מתנהג? הרי הוא אוכל את אחד את השני וזה. אבל אתה רואה, האם רועצת על הבנים והיא מוסרת את הנפש לא להכיר אותה. זה כבר מוסרי. מוסרי? אסור לך לאכול אותה. מסירות הנפש של האם על הבנים. אבל אם היא מפקירה, היא הולכת, היא לא מוסרית, ומוסרית, אני אוכל אותה, אוכל אותה, אוכל אותה. שם ישמור. אז יש קור טוב אידיאלי, פירור. כלומר, יש קצת שכל, קצת שכל, קצת אידיאליות. זה בעלי חיים, תראו. ומה בעלי חיים יש להם? רגש, תנועה, יש פירור בצומח. בצומח יש לו פרל, יש קצת בדומה. כל מדרגה יש לה פירור של המדרגה מעליה. בגלל זה, הוא מאבד קצת מהאומץ שלו. למה? כי הוא קצת שכלי, קצת אידיאלי, מאבד. עמוד אביו דלת. שורה 3, תו י"ד. כשאנו דנים את הסוגים דצחם, הננו אומרים שיש בדומם סיגוב גנוז יותר מבצומח. יש בדומם משהו יותר מהצומח, ובצומח יותר מן החי, והחי יותר מן המדבר. איך זה? ואם נבוא להסביר לנו את החיזיון הזה, מוזר, נאמר כי התגלות הפרטית היא מאפילה את ההערה הכללית, המקיפה, גם על אומה וחבויה בממק הנמצא. כלומר, אם אתה פרטי, אתה פחות כלל ישראלי. אם אתה אדם פרטי, אתה פחות כלל אנושי. אם אתה עשב פרטי, אתה פחות כלל שמחי. וכיוון שההתגלות האישית שבדומה מחלושה, כל אבן אותו דבר, הווייתו הכללית היא בהיקפו הכללי ובתוכיותו בצורה כוללת ובהירה מאוד. בצומח שעלה יותר, נתפטר ונשתלם אישיותו. צמח זה, צמח אחר, כל צמח הוא קצת אחר. עד כדי התגלות רעים נסתרים של נטייה טבעית תנועתית. כבר מוצאה ההחשכה. המוצאה, ההחשכה שהאישיות מחשכת היא את ההערה הכללית. מקום יותר רחב. כבר מוצאה, היא מוצאת. צריך לקרוא ככה. כבר ההחשכה מוצאת מקום יותר רחב שהאישיות מחשכת זה. ובחי התבלטה בו כל כך האישיות. הוא כל כך אישי החי. עד כדי הרות חפץ, יש לו רצונות, רצון חזק של בעלי חיים, וזה מידה שכלית, פירור שכלי. מספיק כבר גילוי פרטי זה להכשיר בצורה יותר רבה טהרה כללית שבו, שהוא חלק מהרה כלל שבמציאות הוא מדבר, שכל כך נתרומם ונתנשא עד כדי חופשיות הרצון, מפריעת ההשכלה, בכל הנפייה הולכים מצביחים, ופלא
בו מאוד תכונתו הכללית, שהיא ההוראה החיה המקפת המלא מסתרת היא בעומק החיים האישיים, עד אשר יעיר את סוד חיי הכבירים הרצון הנשגב, הרצון העליון, לא הרצון הרגיל שיסודו הוא בהענבה המוחלטת של ראש צורים, אברהם אבינו, שאמר אנוכי עפר ואפר, ומי שנעשה שכן לעפר בחייו זוכה לאורה העליונה המשוחררה מכל מאפלה פרטית. הקיצור, ננו שלוחני אפור, איתה להורות עליך. ותמשות, דומה מצב החיים מדבר, בכללותם קשורות לזו לזו, ופרציות סביונן הולכות ומתחלקות אליהם. אז זה קצת דומה לעניין שלנו. כלליות ופרציות בדת שכה. עכשיו הוא מדבר על פרטיות וכלליות. פה הוא מדבר על שכל ולא שכל. אותו דבר. בצמח יש גם משהו מוסרי. כן, תראו. זה כל כך טוב, קטן, קטן. אבל לא... אפשר לומר, הצמח מוסרי. תראו. הצמח הוא סולידר. מסובל הוא מלדידה, הצומח הוא נודד, מטיפול ציורי מוגבל. הוא מתרווה מחולשתו על ידי התבססות חיבורי מאורה דומה מי שבו נפגש בעלת קביעות ואומץ עמידה תדירית. הדומם הוא יציב, הצומח קצת פחות, החי עוד פחות, אדם עוד פחות. אז צריך להיות מחובר עם הדומם, ארץ אשר אבניה ברזל. תלמידי חכמים נמשלו לאבן, הם יציבים, אי אפשר לבלבל אותם. ופסגת החיים עולה עם האדם, ונחלשת הרבה ידי חופש אשר לרצון. הוא חופשי, אז הוא שב שבד, ככה ככה משנה דעתו כל יומיים. הוא משיגה את אימוסה על ידי בסיסה וחיזורה בעולם החי, המושב. אנחנו נדבר על תלמידי חכמים. האנושיות לפי התפלגות
קורץ מהם, הצד האידיאלי עומד להתמוטט בחולשה של הנימון שלו. הוא משיג את קומתו על ידי ביסוס שמתבסס לצד הראשי של ההגנה. הוא מבוסס על השכבות התחתונות, וככה נעשים כל מיני עולם אומות ומפלגות, ובעלי דעות מופיעים שונים, בונים יחד את עולם מלא, שונה העוז ועל הרי. כלומר, מה שאנחנו אומרים זה חטיבה, הכוונה שהכל יונק מהכל. הכל יונק מהכל. הכל תלוי בכל. הכל שואב, הכל לומד. מה גדול מעשה השם? אתם רוצים בשלוש, כן? עוד שבועיים גם בשלוש. אתם פשוט דוגמים? לא, השלמת? לא, טוב.